אנחנו מתחילים בשורה הראשונה בעמוד. מביאה הגמרא ראייה נוספת על אותן הראיות שהבאנו קודם לכן, שעשו בית שמאי כדברי עצמם במחלוקותיהם עם בית הלל. כזכור, אנחנו למדנו בדברי המשנה, שנחלקו בית שמאי ובית הלל לעניין צרת ערווה. האם מתייבמת וחולצת שזוהי שיטת בית שמאי, או שלא חולצת ולא מתייבמת, אלא מיד מותרת לשוק שזוהי שיטת בית הלל. אומרת הגמרא תו שמע, בואו שמע. ראיה שאכן בית שמאי נהגו כדברי עצמם בעניין זה. אומרת הברייתא בימי רבי דוסא בן ארקינס, הותרה צרת הבת לאחין. דהיינו רבי דוסא בן ארקינס, ככה אנחנו מבינים כעת, שהוא זה שהתקין כדברי בית שמאי להתיר את צרת הבת לאחין דהיינו שמתייבמת, כדברי בית שמאי. ורבי דוסא בן ארקינס, הוא היה מתלמידי בית שמאי. שמע מינא, אומרת הגמרא, עשו שמע מינא. וכך חותמת הגמרא, שאכן, מה משמעותם הדברים, שעשו בית שמאי כדברי עצמם. עם רבי דוסא, שהיה מתלמידי בית שמאי, כך פסק. אומרת לגמרא גופא, מה ראינו שם הברייתא? בימי רבי דוסא בן ארקינס, התירו צרעת הבת לאחים. ממשיכה הגמרא את המשך דברי הברייתא שם. הברית והיה הדבר קשה לחכמים, מפני שחכם, שחכם גדול היה, ועיניו קמו מלבוא לבית המ� הדבר, הפסק שפסק רבי דוסה בן ארקינס, היה קשה לתלמידי החכמים בבית המדרש, שהם לא הסכימו עם שלטו אלא הם פסקו כבית הלל, שאסורה אותה הצהרה לאחים כאשת אח, וממלא יוצאת לשוק, ולא מתייבמת ולא חולצת. אך הוא פסק שלא כמוהם, הוא פסק כבית שמאי. ודא עקא, שהוא עצמו הזקין באותה התקופה, וקמו עיניו, דהיינו, קהו עיניו מלראות, ולכן הוא לא בא אל בית המדרש. על כן אמרו, מי ילך ויודיו? מי הוא זה שילך ויודיו שאין דעתנו נוחה מפסיקתו? אמר להם רבי יהושע, אני אלך. רבי יהושע, הוא היה אב בית הדין בארץ ישראל באותה התקופה. היה זקן גדול, אחד מגדולי הדור. אמר, אני אלך אליו. ואחריו, מי ביררו? רבי אלעזר בן עזריה, שהוא היה הנשיא בארץ ישראל באותה התקופה. ואחריו, מי? רבי עקיבא, רבי עקיבא בן יוסף, היה אחד מגדולי הדור גם כן. הלכו ועמדו על פתח ביתו. נכנסה שפחתו, אמרה לו, לרבי דוסא בן ארקינס, רבי, חכמי ישראל באים אצלך, באו לבקר אותך. אמר לה, ייכנסו, ונכנסו. תפסו לרבי יהושע, והושיבו על מיטה של זהב. רבי דוסא בן ארקינס, במרכז שהוא היה זקן, וגם רבי יהושע היה בערך בגיל שלו, הוא הכיר את רבי יהושע. לכן, הוא תפס אותו מיד, והושיב אותו על מיטה של זהב, מפני כבודו. גם הכיר אותו כתמיד חכם גדול, וגם היה אב בית הדין בארץ ישראל. אמר לו, רבי, אמור לתלמידך אחר וישב. אומר לו רבי יהושע, לרבי דוסא, רבי, תאמר גם לתלמיד האחר, אלו שבאו עימי, שישבו. אז כעת הוא הצביע לו, רבי אלעזר בן עזריה. אמר לו, מי הוא? ענה לו, רבי אלעזר בן עזריה. אמר, ויש לו בן לעזריה חברנו? הוא הכיר, רבי דוסא, הכיר את רבי עזריה, שהוא היה אביו של רבי אלעזר בן עזריה. הוא אמר, לא ידעתי שיש לו בן שהגיע להוראה ומורה, ויש לו בן לעזריה חברנו. קרא עליו המקרא הזה, נער ראיתי וגם זקנתי, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. כידוע, רבי אלעזר בן עזריה היה עשיר גדול. את רוב הונו הוא ירש מאביו, רבי עזריה. אז לכן הוא ראה אותו, שהוא גם כן המשיך בעשירותו, ואמר, ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לחם. טוב, תפסו והושיבו על מיטה של זהב, הוא הבין שהיה נשיא בארץ ישראל, נתן לו כבוד, גם אותו הושיבו על מיטה של זהב. אמר לו, עוד פעם, אומר לו רבי יהושע, רבי, אמוז במדח אומר להו מי הוא? מי הוא זה? אני לא מכיר אותו. ענה לו עקיבא בן יוסף. אמר לה, אתה הוא עקיבא בן יוסף ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו? שב בני שב, כמותך ירבו בישראל. הושיב אותו. למה הוא לא הושיב אותו על מיטה של זהב? משום שמיטה של זהב זה ראוי לאלו הגדולים יותר במעמד. אב בית הדין. כמו כן, הנשיא ת'באזר היה, למרות שרבי אלעזר בן עזר היה צעיר יותר בגילו מרבי עקיבא בן יוסף, בכל אופן, אותו הוא השיב בחמת נשיאותו, עמדה של זהב. אבל זאת רבי עקיבא בן יוסף, הוא חייב לעשות הבדלי מעמדות, לכן הושיבו באופן רגיל, למרות שהוא העריך אותו כל כך. טוב, אומרת הגמרא, התחילו מסבבים אותו בהלכות. הם דנו איתו על ה' ועלדה בענייני הלכות בכדי לאט לאט לגרור אותו לאותה ההלכה לעניין צרת הבא, צרת ערווה. כי הם לא רצו מיד להגש שהוא לא יתחמק מהתשובה. הוא יתיירא לדוגמה, כמו שרבי יהושע התיירא, כפי שראינו בעמוד הקודם, שהתיירא מלאורות הוראה בעניין הזה, שמעבור אה, הממזרים ויכו אותו על כך. אז אה, לכן הם לאט לאט הגיעו איתו לאותה הלכה. עד שהגיעו לצרת הבת, אמרו לצרת הבת, מהו? מה הדין? מה אתה סובר בעניין הזה? אמר להם, מחלוקת בשם הרבי הלל. טוב, שאלו אותו הלכה כדברי מי? אמר להן הלכה כבית הלל, שמה שהיא יוצאת לשוק, ואסור לה להתייבם, כי היא מתייבמת, יש בטבט של אשת אח, כרת, בנים ממזרים. אמרו לבלו משמך, אמרו, הלכה כבית שמאי, איך אתה אומר כעת כבית הלל? אמר להם, דוסה שמעתם, או בן הרקינס שמעתם? תגידו לי בדיוק איך שמעתם, שזה אני זה שאמרתי. האם שמעתם דוסה את שמי ממש, או שמעתם בן הרקינס? כי שמעתם בן הרקינס, זה לא אני. אמרו לחיי רבי בשבועה אמרו לו, סתם שמענו, באמת שמענו בן ארקינס, לא שמענו דוסה. נו, אז מי זה? אמר להם, אח קטן יש לי, בכור שטן הוא. יש שגורסים בכור שנונו, בכל אופן, אלו הם מילים המבטאות שהוא היה חריף מאוד ובקי בכל התורה כולה, וכמו כן, הוא לא היה ירא להורות הוראה שהיא מתנוגדת לרוב דעות החכמים באותו הדור. חלק בכל שטן הוא, היה אדם מאוד חריף ובקיא, ויונתן שמו. והוא מתלמידי שמאי. אז אני אגיד לכם מי הוא זה שהורה, הוא אחי הקטן, ששמו יונתן. ויזהרו שלא יקפח אתכם בהלכות. תיזהרו כשאתם באים לדבר איתו בהלכות, שהוא לא יקפח אתכם בהלכות, כשהיו לכם הרבה כאילו שאלות, זה יהיה לכם תשובות על אותן שאלות. לפי שיש עימו 300 תשובות בצרת הבת שהיא מותרת. אז הוא אומר, הוא, יש לו תשובות למה היא מותרת, ואתם לא, לא תוכלו לענות על, על, על אותן השאלות. אבל מעיד אני עלי שמיים וארץ, והוא העיד על עצמו, שהוא הרי פסק כבית הלל בעניין הזה, שעל מדוכה זו, דהיינו על מושב זה, ישב חגי הנביא, שהוא היה מאחרוני הנביאים, תקופת בית שני, ואמר שלושה דברים, הוא פסק שלושה דברים, באיזה עניינים? צרת הבת אסורה, וזה כבדברי בית הלל, ולכן אומר, אני פוסק כמוהו, כך מקובלני, שהוא עצמו כך העיד. וכמו כן הוא אמר, עמון ומואב מעשרין מעשר אני בשביעית. עמון ומואב זה בני היהודים, היהודים שגרים בחבל עמון ומואב סביבות ארץ ישראל. מלכתחילה כבש אותם משה רבנו מסיחון, אבל לאחר מכן, זו הייתה רק קדושה ראשונה, קדושה ראשונה קידשה לשעתה ובטלה, ולא קידשה לעתיד לבוא. אז לכן לאחר שחרב בית ראשון, ובאו עזרא וזרובבל, כל מי שהגיע לתקופת בית שני, ולא קידשו גם את החבלים הללו, עמון ומואב לדוגמה, ועוד מספר מקומות שהם לא קידשו. בקדושה השנייה. מאחר והם לא קידשו אותה, אז הם נראה לנו לא נוהג בה שנת שמיטה. אם לא נוהג שנת שמיטה, אז הם כן מגדלים גידולים חקלאיים באותם המקומות. בשונה מארץ ישראל ששובתת בשנת השמיטה. ואיזה מעשר הם צריכים לתת? הם קבעו שייתנו מעשר עני. הרי כאילו המעשר שני נותנים בשנים א', ב', ד' וה', מעשר עני בג' וו'. ואחרי כל שנת מעשר עני, יש לנו מעשר שני. אז אם כן, מן הראוי היה שאחרי ו', שיבוא שנת השמיטה, ז', זה מעשר שני. אבל הם תיקנו שיבוא מעשר עני אחר אותה השנה, בכדי לדאוג לכלל העניים בארץ ישראל, שגם ככה בארץ, בשנת השמיטה, הם לא מקבלים את מתנות העניים, לקט, שרחה, פאה, מעשר עני. נדמה לה, כך תיקנו להם שהעמון ומואב הם אלו שיפרישו בעבורם. אז כך העיד חגי שכך עשו. וכמו כן, דבר שלישי, הוא מקבלים גרים מן הקרדואין ומן התרמודים. אלו המקומות שיצא עליהם שם שהיו בנות ישראל כאלו שנשבו באותם המקומות, או שהיו והתיישבו שם ונבעלו לעובדי כוכבים. ממילא, בניהם, יש דעות שאומרים שהם פסולים והם בגדר ממזרים. יש דעות שאומרים שהם בסך הכל יש בהם עניין של פגם, אבל לא פסולים כממזרים. בכל אופן, כך יצא שם שאותם אלו אמורים להיות בגדר חשש, ואם בגדר חשש של ממזרים, אז לכן אל תקבל מהם גרים, ו... למה? כי אם תקבל גרים את ה-CM בעם ישראל, וייתכן ואותם אלו הם בני היהודיות הללו שהם בגדר ממזרים, שנקראו היהודיות לעובדי כוכבים. כך יצא שם על אותם המקומות, על קרדואים ועל תרמודים, ובא חגי וזכ... ו... ואמר שמקבלים מהם גרים, אין לנו לחשוש שנתערבו בהם, ביניהם בנים כאלו שהם ממזרים. אז יש שאומרים שהוא פסק שאין לנו לחשוש מחמת שבאמת לא היה כזה מצב שהתערבו שם בני ממזרים, או שהוא פסק שבני הממז... נשים שנבעלו לעובדי כוכבים הם לא בגדר ממזר, אז אם אין לנו כלל חשש. אומרת הגמרא תנא היה גמרא בריתא נוספת, בריתא בריתא כשנכנסו, נכנסו בפתח אחד. כשיצאו, יצאו בשלושה פתחים. כשנכנסו אותם החכמים לבקר את רבי דוסא בן ארקינס, הם ומנכנס, נכנסו בפתח אחד. אבל לאחר שהוא אמר להם שאם תפגשו את יונתן אחי, הוא יבלבל אתכם בכל עיני ההלכה, ולא לא יהיה לכם מה לענות לו. לכן, מחמת החשש, הם יצאו כל אחד מפתח אחר כדי שלא יפגשו בו. יש אומרים שהפוך, הם ניסו לפגוש בו כדי באמת לדעת מה טעמו שהוא התיר אה, את שרת הבת לייבום. לכן כל אחד יצא מפתח טוב, לא, בכל אופן פגעו ברבי עקיבא. אקשלה ואוקנה, הקשה לו רבי יונתן על כל מיני הלכות והעמידו על מקומו את רבי עקיבא, דהיינו שרבי עקיבא לא היו לו תשובות לרבי יונתן. אמר לו, אתה הוא עקיבא ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו, אשריך שזכית על השם, אמנם זכית על השם טוב בעולם, כי שמך הולך מכאן ועד לסוף העולם. ועדיין אבל לא הגעת לרועה בקר, עדיין אתה לא הגעת לדרגה כזאת של רועי בקר, שהם עוד פחות מתלמידי בית המדרש, כך הוא שנאת בו. אמר לו רבי עקיבא בענווה, ואפילו לרועי צאן, לא רק שלרועי בקר, לא הגעתי גם לרועי צאן, שהם מוחזקים. כגזלנים בדרך כלל, רועי צאן, בהמות דקות, בארץ ישראל, כידוע, היו מחזיקים אותם כאלו שהולכים ורועים בשדות זרים. אז הוא אמר לו, עד כדי כך, לא רק שחסרה בי החוכמה, אלא כנראה שגם אני חוטא. כך הוא אמר לו, רבי עקיבא לרבי יונתן. אומר לגמרי, היינו שם, עמון ומואב מעשרין מעשר מאסר, אני בשביעית. מבאר את אקווהדה, אמר מר, הרבה כרכים כבשו עולי מצרים, ולא כבשו עולי בבל, כפי שאמרנו, כבש משה רבנו, ועולי בבל בבית שני, לא כבשו. והקדושה הראשונה של משה רבנו שקידש את ארץ ישראל קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא. והניחום כדי שיסמכו עליהן עניים בשביעית כפי שביארנו הניחו את אותם הארצות מסביב לארץ ישראל ולא קידשו אותם כדי שיסמכו העניים שבארץ ישראל עליהם בשביעית שיפרישו להם מעשר עני כמו כן לקט, שירכה, פאה, כל מתנות העניים שיוכלו לתת להם. אז זה לעניין זה. ומקבלים גרים מן הקרדואים והתרמודים מקבלים מהם גרים. למה? אנחנו אמרנו מחמת שלא מצויים איזה מאותם הבנים, בני אנשים שנבהלו לעובדי כוכבים. זאת אומרת, הנה איך אתה אומר שמקבלים מהם גרים, ואתה, נהי רמי בר יחזקאל, אין מקבלים גרים מן הקרדואים, מפורשות שלא מקבלים, איך אתה אומר שמקבלים? ואני גם אמר הרבה שהיא קרטויים מתמר. רמי בר יחזקאל הוא אמר קרטויים, שזה מקום אחר, זה לא קרדו. הוא דיבר על קרטו, שני מקומות שונים. כדאמרין שקרטויים פסולים, כי באמת כך יצא השם על הקרטויים שהם פסולים, שיש בהם ממזרים. ואיכא דאמרא תא נא רמי בר כך הוא שנה, אין מקבלים גרים מן שנה מפורשות, מן עם ת' ולא עם ד'. מי להב, יש לנו לשאול, היינו קרטויים, היינו קרדויים, אנחנו רואים שלא מקבלים מהם, אז איך אתה עסקת על הלשלכם מקבלים? אמר הבא שהיא לא, קרטויה לחוד וקרדויה לחוד, מן הקרטויים לא מקבלים, מן הקרטויים כן מקבלים, כדאמרא אינשא קרטויי פסילי. עומד נגמר רבי יוחנן המורה, אין מן התרמודים, מפורשות הוא אמר שלא מקבלים מהן גרים, דלא כדברים שבנו בברית הליל. אז לא שהוא חלק על חגי, ודאי שלא שייך שהוא יחלוק על הנביא, אלא שהוא לא קיבל שכן כך הוא אמר. כי גם חגי לא היה בתקופתו של רבי דוסא בן ארקינס. הוא פשוט אמר את זה שכך שמע אה, ממנו, זה היה כמה מאות שנים לפניו, אז הוא שמע שכך אמרו בשמו. רבי יוחנן אומר, אין קבלה כזאת שהוא אמר, הוא או ממילא אומר הוא שאין מקבלים מעין תרמודים. שואלת הגמרא ומי אמר רבי יוחאה אנכי שלא מקבלים מהם גרים? והתנאי שלנו משנה למסכת נידה. המשנה הזאת מדברת לעניין כתמים. כידוע, דם נידה, דם נידה יהודייה, שהוא דם לך, הוא מטמא. טמא ומטמא. לעומת זאת, דם יבש מדאורייתא, הוא לא אמור לטמא. אם יש כתם, לא אמור לטמא. אלא מדי רבנן, טימאו גם כן את הכתמים. מה קורה עם דם של נוכריה? דם של נוכריה מהתורה הוא לא מטמא כלל ועיקר, של גויה. אלא שמדי רבנן, דם כשהוא לח של גויה הוא מטמא. לעומת זאת, כתם של גויה שהוא יבש על בגד, הוא לא מטמא. ולכן אומרת שהמשנה, כל הכתמים הבאים מן הרקם, טהורים. אומרת הנקמה, רקם, שם גרים עובדי כוכבים, כל הכתמים משם טהורים. למה? כפי שאמרנו, שעובדי כוכבים, הכתמים שלהם היבשים, הם לא מטמים. ורבי יהודה מטמא. למה הוא מטמא אותם? מפני שהם גרים וטועים מאותם אלו שגרים שם. הרי אותם אלו, אמנם, מלכתחילה הם היו עובדי כוכבים, אומר רבי אב יהודה, אבל לאחר מכן התגיירו, ולאחר מכן שוב פעם פשעו וחזרו לעבוד עבודת כוכבים. אבל יהודים הוא מר, יהודי הוא. וממילא יש להם שם של יהודים, אז הכתמים שלהם הם טמאים מדי רבנן. ולכן הוא אומר שיש לטמאות כל הכתמים הבאים מן הרקן. מבין העובדי כוכבים לעומת זאת, טהורים. כתמים שבאים בין העובדי כוכבים הם טהורים. אם מדובר בעיר כזו, שהיא רק עובדי כוכבים, אזי ודאי שאותם הכתמים טהורים. כך אומרת שם המשנה. אליבא דתנא קמא, גם כשהוא סובר שיש כאלו חלק מעם ישראל שהתערבו ברקם, אבל בכל אופן, מה שאנחנו רואים, בגדים שיש בהם כתמים, מן הסתם שהם באים מעובדי כוכבים. למה? לחמת שהן לא היו נוהגות, אותן הנשים של עובדי כוכבים, להסתיר את הכתמים בשונה מבנות ישראל הצנועות שכן היו מסתירות את הכתמים שלהן. לכן מסתבר שכתמים שהגיעו אלינו, אלו הם כתמים של עובדי כוכבים. רבי יהודה חלק על עצם העניין, והוא מטמא. הוא אומר, מכיוון שרובם של אותם אלו שדרים שם הם מעם ישראל, הם גרים ורק טועים שהלכו אחרי עבודה זרה, ולכן הכתמים שלהם טמאים. אבל בכל אופן, בין העובדי כוכבים מודה רבי יהודה לתנא קמא, שאם אותו המקום הוא ודאי של עובדי כוכבים, רק עובדי כוכבים, אז ודאי שהם טהורים. ואבינן בא, כך למדנו על כך, קפסיק ותנא. הרי כך אומרת שהמשנה, מבין העובדי כוכבים, מה משמע מאותם הדברים שלא חילקנו? ואפילו מין תרמוד, שגם תרמוד, שהוא מקום שמוכר כעובד, של עובדי כוכבים, גם משם הכתמים טהורים. אז אם גם משם הכתמים טהורים, זאת אומרת שאתה מחזיק אותם כעובדי כוכבים. אם נחזיק אותם כעובדי כוכבים, זה מה שמציג רבי יוחנן. ואמר רבי יוחנן, זאת אומרת, מקבלים גרים מתרמוד, כי אם רק עובדי כוכבים ואין בהם ממזרים, אתה לא חושב שיש שם ממזרים. אם כן, ודאי שמקבלים מהם גם כן גרים. אז זה סותר עם דבריו של רבי יוחנן לאל, שאומר, אין מקבלים גרים מן התרמודים. עונה הגמרא וכי תימה, מה תרצה לתרץ לי, זאת. ולא סבירה לי, אולי תאמר שרבי יוחנן אומר, זאת אומרת, דהיינו דווקא מהמשנה, משמע ככה, משנה בנידה. כי, כי מכיוון שהמשנה לא באה ומחלקת בין מקום למקום, אז היא באה לומר לך שכל מקום שמוכר כשיש שם עובדי כוכבים, זה מקום של עובדי כוכבים. אם כן, מהמשנה משהו שהם מקבלים גרים מתרמוד. אבל רבי יוחנן לעצמו, הוא לא סובר זאת. הוא עצמו סובר שאין מקבלים מהם גרים. לא ייתכן לומר זאת, אומרת, דגמא, ואמר רבי יוחנן להלכה כי משנה. וזו שיטת רבי יוחנן כידוע בכל התלמוד כולו, שרבי יוחנן סובר הלכה כסתם משנה. כל מקום שאנחנו לא רואים את שמות התנא או התנאים המדברים על אותו העניין, אלא רבי בא וסידר את המשנה כהלכה פסוקה, כסתם משנה, ללא שם אותו התנא, אלא כסתם משנה שאין עליה חולק, הלכה כאותה המשנה. ושם המשנה, סיפה של המשנה בנידה, היא סתם משנה. כתוב שם שמבין העובדי כוכבים, הכתמים טהורים. אם היא סתם משנה, אז כמובן שההלכה כמוה. אם ההלכה כמוה, איך ייתכן שרבי יוחנן עצמו לא סביר עליה, שהוא סובר שבאמת יש לנו כן לחשוש שבתרמוד ישנם ממזרים יהודים. אומרת הגמרא באמת המוראייננו ואליבא דרבי יוחנן. באמת יש מחלוקת המוראים. נחלקו המוראים, מה סובר רבי יוחנן? ישנו המורה שאומר שסובר רבי יוחנן, והוא אחד מתלמידיו של רבי יוחנן, והוא אומר ש... אין מקבלים גרים מן התרמוד, כפי שראינו לעיל, והוא למעשה סובר שרבי יוחנן עצמו לא פוסק שההלכה כסתם משנה. המורה האחר שאומר שרבי יוחנן אמר זאת אומרת מקבלים מן התרמוד, הוא זה שגם כן סובר שרבי יוחנן אומר שהלכה כסתם משנה. ולכן, ככה הוא פוסק את המחלוקת, האמורה עם תלמידיו של רבי יוחנן בעניין הזה, ואין להקשות סתירה. מברר את הגמרא מתרמוד, מהי טעמה לו? למה לא מקבלים משם באמת גרים? מה הצעד? אומרת הגמרא פליגי בר רבי יוחנן וסביה, אחד אמר משום עבדי שלמה, היו לו עבדים כנעניים, שהם באו על בנות ישראל, מחמת כן, ואחד אמר משום בנות ירושלים. אומרת הגמרא רבי שלמה, מה אמר משום עבדי שלמה, כסרה עובד כוכבים ועבד, הבעל בת ישראל, הבלעד ממזר. ועבדי שלומם היו אנשים עשירים וחזקים מבחינה מדינית, היו חזקים מבחינת הקשרים שלהם, אותם העבדים כנעניים. הם גם כן יכלו לקחת להם כל אשר יחפצו, גם את בנות ישראל, ולכן הם לקחו אותם. ובעודם העבדים כנעניים, דינם לכל אופן לעניין הבהילה ככנעניים. ואפשר לומר שהוא הולך על איבא דהמאן דהאמר, שעבד ועובד כוכבים הבאים על בת ישראל, הבלד ממזר. ולכן זוהי הסיבה שלא מקבלים גרים מן התרמוד, הם הרי התיישבו בעיר תרמוד וייתכן, ויש שם כאלו צאצאים של אותן בנות ישראל שנבהלו לעובדי כוכבים, והם ממזרים. אז זה אני מבין. אלא למען דאמר משום בנות ירושלים, מהי? מה הפשט? ממה אתה חושש? עונה הגמרא בה רב יוסף ורבנן, ותרוויו משמי דראי ובר בר חנה, שניהם נחלקו משמו. חד אמר תריסר אלפי גברי ושיטה אלפי קשטויה. אחד אומר היו שנים עשר. אלף גברי, חיל רגלי, שנכנסו לירושלים, וכמו כן שש אלפים, ששת אלפים, קשתים, מושכים בקשת. ואחד אמר, תריסר אלפי גברי, עשר אלף, אלף גברים, חיל רגלים, ומינה יהושית אלפי קשתו, מתוכם היו ששת אלפים קשתים. בכל אופן, המחלוקת היה אם היה שם שמונה עשר אלף, או עשר אלף. בשעה שנכנסו עובדי כוכבים להיכל בחורבן בית ראשון, הכל נפנו על כסף וזהב, הרבה מהם הלכו לגנוב, לשדוד, לבוז, ביזה בבית המקדש ולקחו כלי כסף וכלי זהב. והם, אותם אלו שמנינו, 12-18 אלף, נפנו על בנות ירושלים, הלכו לבעול אותם, לאנוס אותם, שנאמר, נשים בציון עינו בתולות בערי יהודה, כך נאמר במגילת איכה. רואים שמלבד ביזת הכסף והזב שבזזו את ירושלים ושרפוה, גם כן לקחו הם את בנות ירושלים, באו עליהם, והולידו מהם בנים. אליבא <ibergidemanda> דמנדה אמר שבת ישראל שנבהלה לעובד כוכבים, בנה ממזר, מביאה שלנו כן חשש מאותה תרמות שהתיישבו שם לאחר מכן, שחלק מהבנים הם ממזרים. אומרת, את אמר רבי שמואל בר נחמני, <אנט> אמר רבי פסוק זה שר העולם אמרו. אנחנו מדברים על אותו הפסוק בתהילים שאותו הבאנו בדף הקודם. נער הייתי גם זקנתי. מן אמר, יש לנו לחקור מי אמר את אותו הפסוק. נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב זה וזרום מבקש לכם. כמובן שמדובר במישהו שהיה תקופה ארוכה בעולם. והוא יכול להעיד על הרבה מקרים שהראו במהלך הדורות שהוא לא ראה צדיק נעזב וזרום מבקש לכם. בהכרח אומר רבי שמואל בר נחמן, משום של רבי יונתן, שפסוק זה, מי אמר אותו? שר העולם. אותו המלאך שמוציא לפועל את כל עניינם של הקדוש ברוך הוא, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בזה העולם. העולם נתון בידו, בידו של אותו השר. אבל כמובן שזה לא הקדוש ברוך הוא ולא דוד המלך. וכך הוא אומר, מן אמרי, אי לימה קודשה בריחו, מאיקה זקנה קמה. אין לפניו זקנה, גם לא נערות, אז זה לא שייך, לא נער הייתי ולא, גם זקנתי, אז ודאי שזה לא ברוך הוא. ואלא מי אמר? דוד אמרה, מיקש ישקו להייב, והוא היה כל כך זקן שהוא יכול להעיד על דורות רבים שככה אירע, הוא בסך הכל חי במשך 70 שנה עד שהוא נפטר. ותוך 70 שנה אתה לא יכול להעיד שכך הוא סדר העולם. צריך מישהו שמבין שכך סדר העולם, ככה העולם בנוי. אלא שמע מינא עשר העולם אמרו, ואמר רבי שמעון בר נחמני, אמר רבי יונתן מי לכתיב. ידו פרס צר על כל מחמדיה, זה עמון ומואב. כך נאמר שם הפסוק, באיכה. ידו פרס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. נאמר שם, לא יבואו בקהל לך. מי זה אותם הגויים? שנאמר עליהם בתורה שהם לא יבואו בקהל. ולכן משם אנחנו למדים שמי הם אותם אלו, זה עמון ומואב. שעליהם נאמר שלא יבואו בקהל, והם כעסו מאוד על הציווי הזה שהנחית אותם, עשה אותם נחיתיים מול שאר אומות העולם. לכן בשעה שנכנסו עובדי כוכבים להיכל, הכל נפנו על כסף וזהב, עסקו בביזה. והם נפנו על ספר תורה שעמד באזהרה. אמרו, זה שכתוב בו לעבור המונים ומואבים בקהל השם, יישרף באש. ולכן כך הם עשו ושרפו אותו באש. נאמר עוד במגילת איכה, פרסה ציון בידיה, אין מנחם לה, ציווה השם ליעקב סביביו, צריו. הייתה ירושלים לנידה ביניהם. מה פסט ציווה השם ליעקב סביביו צריו? דהיינו שהקדוש ברוך הוא ציווה שהם יצרו אותן האומות לעם ישראל, לא רק בשעת חורבן הבית, אלא גם לאחר מכן בגלות. אמר רב כגון הומנה נער כפי שיצרו בני הומניה, אליבא רשי כאן, מדובר ביוונים שהשתכנו שם, רשי במקומות אחרים אומר שמדובר בעמונים שהשתכנו שם, באופן שיצרו לעם ישראל שישבו בעיר פום פומנרה, על פי הנער, אומר, נגמר הרב יהודה אמר אבסי, עובד כוכבים שקידש בזמן הזה חוששין לקידושין. שמא מעשרת השבטים הוא. אם אנחנו רואים בזמן הזה גוי, שקידש יהודיה, אני חושש שמא מדובר ביהודי, כל הפחות יהודי ממזר, שקידש אותה, וממילא הקידושין תופסים, כפי שממזר קידש אישה למרות שהוא פסול אה, חיתון, אם הוא קידש יהודיה, הקידושין תופסים, ולכן הוא צריך לתת לה גט, בכדי שהיא תהיה מותרת לשוק. כך <עובד> <עובד> אתה מצריך גט את אותו עובד כוכבים, בכדי שאותה אישה תהה. מותרת השוק. למה אני חושש? אני חושש שמא הוא צאצא של עשרת השבטים. כידוע, סנחרין מלך אשור הגלה את עשרת השבטים עוד הרבה לפני חורבן הבית, והגלה אותם למקומות מסוימים בעולם, בלבל בין האומות. ועכשיו באותם מקומות באו עובד כוכבים, יש לי חשש שמא מדובר בצאצא של אחד מעשרת השבטים שהתערבב זרעו בזרע גויים, הוא במילא הוא ולד של ממזרים. רש"י כאן נוקט שמדובר באופן שנשאו, הם היהודים עשרת השבטים, עובדות כוכבים גויות. ופה הולכים על איבא דמנדה אמר שיהודי שנשא גויה, הוולד שלהם ממזר. זה עוד יותר חידוש מאשר גוי שנשא יהודייה והביא ממנה ילדים, שאותם הילדים הם ממזרים. בכל אופן, יש לנו ייחוס של יהודי על אותו הבן, רק שיש לו ייחוס כממזר. אם הוא יהודי... אז הצאצאים הללו בהמשך הם גם כן יהודים, אם כן, יש לנו כאן בעיה בקידושין, צריך גט מאותו אדם. ולגבי אמר כל דה פריש, מרוב הפריש, כלל שאנחנו יודעים ומכירים, כל דה פריש, כל שפירש ממקום מסוים, ויש לי רוב ומיעוט, אני אומר שוב, פירש מן הרוב, וכמובן אם נדון מי הם הרוב, הגויים או היהודים, ודאי שהגויים, אז למה אתה דן אותו כיהודי? עונה הגמרא בדוכתא דקביה, יש לנו עוד כלל. שקול קבוע כמחצה על מחצה דמי. אם יש לנו כאן דבר שהוא נמצא במקום קביעותו, ופה לדוגמה אנחנו דנים כלפי האישה שהגיעה אליו ונבהלה לו בביתו. אז פה יש כאן קול קבוע, קול קבוע כמחצה על מחצה על דמה. למרות שמבחינה סטטיסטית יש כאן רוב כנגדו, כן אבל מחמת שאתה דן אותו במקומו הקבוע, העניין זה כמחצה על מחצה, אז מבחינתי יש פה ספק השקול שמא הוא יהודי, ולכן הוא נצרך לגט. דאמר רבי אבא בר כהנא נאמר, בספר מלכים, ויגן מלך אשור את ישראל אשורה, וינכם בחלך ובחבור נהר גוזן וערי מדי. מה הם אותם המקומות? חלך זה חלזון, שזה שם נהר מסוים. בחבור זו חדיו. יש אומרים שזו הייתה ממלכה שבו היה מון בז המלך ואימו הילני, כך נאמר בספרו של יוסף בן מתתיהו, קלמוניות. נהר גוזן זו גינזק, נמצא במקום שם, במקום בבל, והרי מדי זו חמדן. יש שקוראים את זה חמדאן, שנמצא באיראן, במערב, וחברותיה. לה, זו נהר וחברותיה. דהיינו, עוד מספר ערים שנמצאות שם. מן חברותיה מברדת, מן חברותיה מן, אמר שמואל, כרך, מושכי חידקי ודומקיה. שאלו הן השמות של אותן הערים. בכל אופן, לשם הגלה אותם אה, סנחריב, מלך אשור. באותם המקומות היו עשרת השבטים, ממילא כל גוי שנדן כלפיו, שקידש משם, אחד שמוחזק כגוי, אני חושש שמה מדובר בישראל, ולכן צריכים אנו ממנו גט בכדי להתיר את אשתו לשוק. עד כאן מסכת יבמות, דף ט"ז.